שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, 4/10/2015. היום הירח בסרטן, בזווית של 90 מעלות למרקורי, מה שיכול לעשות אותנו גם רגישים מהרגיל, גם יכול ליצור קצת בעיות תקשורת, יכול לתת לנו להרגיש שאנחנו לא מצליחים לבטא את עצמנו קצת בדומה לאתמול. אנחנו רואים שהיום יש הרבה חוסר החלטתיות, כאילו אנחנו נמשכים לשני כיוונים שונים, ואנחנו יכולים ממש לבזבז את כל הבוקר על החלטות, ולא כדאי שנעשה את זה, אנחנו קצת זהירים מדי הבוקר. אנחנו צריכים להיות טיפה יותר אמיצים. אבל מהצהריים כבר נכנסת אנרגיה הרבה יותר החלטית, הרבה יותר אסרטיבית, שיכולה לעזור לנו להגשים יעדים. וגם הרבה אינטואיציה, הרבה רגישות, גם רגישות לאחרים, והרבה דמיון, שזה נהדר. אנחנו עוד פעם אנחנו צריכים לרתום את כל אלו לעשייה, והדבר היחידי שאנחנו מתבקשים לעשות החל מהצהריים ואילך זה לא להיות אוטופי מדי, קצת להסיר את המשקפיים הוורודות ולראות דברים כמו שהם, לא כמו שהיינו רוצים שהם יהיו. אחרת בערב אנחנו יכולים להתקע שוב באיזה קונפליקט ואנחנו נצטרך להיזהר מאוד מחיכוכים ומהתרעמות הרגשית שיכולה להביא להתלקחות במערכות יחסים בחיים שלנו. אז לא להיות אוטופים, החל מהצהריים, להיות ריאליסטים, לראות דברים כמו שהם, וככה להימנע מהקונפליקט שמגיע יותר מאוחר בערב, אנחנו נתראה מחר, ושיהיה לכם יום מוצלח, כאן בועז פיילר, להתראות.